חלק 2 למה, איך אני מדרג. עכשיו אני אתן לזה ביס. אוקיי. אומייגאד. באמת? זה היה טעים. זה היה 9 מתוך 10. תקשיבו, יש לי הרגשה של בחילה, זה לא... אוי לא, יש לחבר שלי הרגשה של בחילה. אולי אם הוא יאכל אחד מהסושים האלה, יהיה לו יותר טעים. הראל, תאכל סושי, יהיה לך בטח יותר טעים. מה אמרת? זה לא יעזור. חבר'ה, אוקיי, תנו לחבר שלי שנייה לדבר, יאללה, דבר. עכשיו מדרגים את המיץ, כאילו את השתייה. מעיין, כמה את מדרגת מתוך 10 את הסושי? אז זה. היא שלי אוכלת, אני אצלם לכם איך זה נראה. אתם חייבים... אוקיי, 9. 8 מתוך 10. אבא, כמה אתה דירגת? אני שומר את זה בסוד. תגיד לי, אבא. גם 8. אוקיי, אבא שלי גם 8. עוד טעימה. ואני 7 מתוך 7. זה אומר 10 מתוך 10. כי רק רונלדו, תקשיבו. המרח בעצם שיניתי 10 מתוך 10, הדבר הכי טעים בעולם. אתם חייבים לבוא למסעדה הזאת. אבא, מה צריך? בג'פניקה. זה בג'פניקה. אבא, מה צריך לכתוב בשביל גוגל? בגוגל מה? למה אנחנו באמצע סרטון? אוקיי. ויש לך. יאללה, תסגור את זה. טוב, יאללה, ביי ביי. רגע, אנחנו ב2 דקות. עוד. ביי ביי. נועם,